שלום לכם, כאן דקלה מור, ועל ידי היום יושבת אתי גולדברגר. שלום אתי. שלום דקלה. אתי היא יועצת ניהולית, ואני רוצה לשאול אותך אתי, מה זה נקרא ייעוץ ניהולי? אז באמת היום הנושא של ייעוץ וליווי ואימון, כל המילים האלה באמת שזורות בכמעט כל משפט שני אצל אנשים. אני עוסקת בייעוץ ניהולי, אני מייעצת למנהלים ולאנשים שמנהלים ביזנס. וזאת סוגיה מעניינת לראות איך אנשים בוחרים להיעזר בכלים שאני מאפשרת להם באמת כניסת תמהיל שכולל כלים מהייעוץ, מהליווי, מהאימון, מהדרכה, מחונכות, ממנטורינג. יש תל-תלים של ספרים שנכתבו מה ההבדלים בין כל אחד מהם, לא עלה אותך בכל הפרטים, אבל מה שאני עושה זה באמת מאפשרת לאנשים לקבל איזשהו תמהיל. זה כמו מין תרופה במינון מאוד מאוד אישי ואינדיבידואלי שמאפשר להם לקבל את מה שבאמת הם זקוקים לו ברגע הנוכחי. אז את עושה את זה מתוך רקע מסוים שאת באה ממנו, רקע ניהולי בכיר, בואי ספרי קצת על זה. אז אני באמת באה מניהול בכיר, עסקתי בחיי, התחלתי בתפקידים זוטרים, לא נולדתי מנכ״ל מה שנקרא, אבל ב-15 שנה האחרונה עשיתי תפקידי מנכ״לות, התחלתי ממנכ״לות של חברה לייעוץ ארגוני והדרכה, חברה קטנה ונחמדה שנקראת טאק טריינינג, נקראת גם היום. אחר כך הייתי מנכ״ל סיוון, המכללה למחשבים, זכורה לטוב, ימים עברו. כן. אחר כך הייתי מנכ״ל פרומדיקו, שיווק והפצה, שזו חברת תרופות מאוד גדולה, שרציתי ממש לעסוק בניהול אמיתי ולא רק בתחומים הרכים שבהם הייתי מאוד מיומנת, רציתי לראות ביזנס מהו לגופו של עניין. ואחר כך הייתי מנכ״ל ויצו עולמית. מנכ״ל ויצו עולמית זה המון עובדים. זה 5,600 עובדים, ארגון ענק, מאתגר ביותר, חוויות ניהוליות מרתקות. ואתה לומד משהו על איך ארגונים מתנהלים, גדולים וקטנים, ויש איזה ספקטרום, איזה פרספקטיבה מאוד מעניינת. ועם זה יצאתי לדרך, עם ארגז הכלים המדהים הזה, ואותו אני חולקת עם כל נועציי ולקוחותיי. אז למעשה יש לך ספקטרום רחב של ניסיון ושל יכולות שפיתחת עם השנים. אז מי האנשים, מי הלקוחות שאת יכולה לעזור להם הכי טוב? אז קודם כל אני מרגישה שאני יכולה לעזור לאנשים שנמצאים באמת בעמדת ניהול, בפוזיציה שבהם צריכים לקבל החלטות מורכבות, לא החלטות פשוטות. לפעמים זה קורה למנכ״ל בארגון גדול, לפעמים זה קורה לבעל עסק קטן. שנמצא בצומת שהוא לא בדיוק יודע לאן המועדות פניו. זאת אומרת, זה יכול להיות אפילו בעל עסק אישי, שהוא מנהל לבד את העסק שלו. לגמרי, באמת יש בזמן האחרון, אני באמת מרגישה איזו נטייה של הרבה אנשים שיש להם עסקים פרטיים שיצאו ממערכות גדולות, ומי שהיה פעם מנהל גדול ובאיזושהי צומת של חייו והגיע למסקנה או הגיע לנקודה שבה הוא יצא מהמערכת מסיבות כאלה ואחרות, ורוצה לעשות עכשיו משהו בשביל עצמו, משהו שהוא אוהב, משהו שהוא, והוא לא יודע מה, ואם הוא יודע מה הוא לא יודע איך, ואם יודע איך, אז הוא לא יודע בדיוק מה, איך באמת להתחיל להתנהל. וזאת הצומת שבה אני הכי אוהבת להצטרף לאנשים, כי הם באמת עם הרבה אנרגיה, עם הרבה מוטיבציה, עם הרבה רצון ובלי כלים. למרות שאדם שיוצא מרקע ניהולי אמור לדעת מה לעשות, אבל זה שוק שונה לגמרי. זה מערך קבלת החלטות שונה לגמרי, נכון? לגמרי, זה שוק אחר, זה פוזיציה אחרת, אתה כבר לא תחת איזו מטריה גדולה של ארגון גדול, פתאום אתה בשביל עצמך, אתה מדבר על עצמך, אתה מבקש כסף בשביל עצמך, זה דברים שמאוד קשים לאנשים, אתה מוכר משהו שאתה ייצרת או פיתחת, זה פוזיציה שונה לחלוטין, הרבה יותר קל לבוא ולהיות תחת איזה כרטיס ביקור וטייטל של ארגון, ואותו אתה מייצג. לייצג את עצמנו זה לא פשוט בכלל, ואני רואה את זה עם הרבה מאוד אנשים. כן. אז למעשה, את מה שאת עושה, אפשר למדוד אחר כך, אפשר למדוד תוצאות. מה אפשר למדוד? לגמרי. אז קודם כל, אני בן אדם שאוהב תוצאות. אני באופן אישי אוהב, ברגע שאני שותפה עם מישהו באיזשהו תהליך, אני רוצה לראות מה עשינו, איך התקדמנו, לאן הגענו. אז קודם כל, תוצאות כספיות. אנחנו מסתכלים על מאזן הכספים הנכנסים והיוצאים. אנחנו רואים איך אנחנו משפרים את זה. ויש לכל תהליך ייעוץ שלי תוכנית עבודה מסודרת, יש נושאים שנדבר עליהם, יש יעדים, יש מדדים. יש לוחות זמנים, יש תקציב, הכל מאוד סדור. זה לא משהו באים מדברים על דה והה, אלא יש תוכנית עבודה מסודרת, ואותה אנחנו בודקים לאורך כל הדרך. זאת אומרת, בכל נקודת זמן אנחנו בודקים, ורואים אנחנו בכיוון הנכון. זאת אומרת, את מכינה עם אותו בעל עסק, עם אותו מנהל, את מכינה יחד איתו את תוכנית העבודה שהוא יכול להסתכל, להגיד, עמדתי ביד או לא עמדתי? לגמרי, וכל תקופה, לפעמים זה פעם בחודש, לפעמים זה פעם ברבעון, לפעמים אנחנו עושים כל שבוע. כי הרבה פעמים בעלי עסקים אישיים,
כשהם היו בתפקיד אחר, הם עשו תקציבים ולא התחילו אף שנה בלי שהם היו, ידעו בדיוק איזה מסמר הם התקעו באיזה קיר ובאיזה תקציב. אבל כשמדובר לעצמם, פתאום לא עושים את הדברים האלה ומתנהלים כמו עסקים שאף פעם לא היו בעמדות ניהול. את עוזרת להם בעניין הזה? זה נכון, זה כמו לנהל את התקציב של המשפחה, שאנשים אומרים, המשפחה, אני אומרת, משפחה זה סוג של ארגון. יש בו, יש לכם לקוחות, גם אם זה ילדים, יש להם תקציבים, כל אחד, יש כל אחד עם רצונות שלו, אז גם המשפחה זה ארגון שגם אותו אנחנו מנהלים באמת בצורה מושכלת. אז אני גם עושה ייעוץ לחברות משפחתיות למשל, ששם את רואה את המשפחה ואת הביזנס, הכל שלוב יחד, וזה מרתק לראות איך עושים את ההפרדה ואיך באמת צומחים מתוך משהו אישי למשהו שהוא לפעמים משפחתי, לפעמים הוא גדול וצובר תאוצה במהלך הזמן. כן. יש עוד דברים שאנשים מרוויחים בזה שהם באים לייעוץ אצלך, לא רק כסף? קודם כל, אנשים מרוויחים איזשהו רוגע, איזשהו שקט, שיש מישהו שנמצא איתם, ואני מרגישה שותפה לדרך. אנשים שאני נותן להם את הייעוץ ואני בוחרת בהם והם בוחרים בי, אנחנו שותפים לאיזשהו מהלך חיים בפרק מסוים. זה מאוד מרתק את שני הצדדים, להיות שותפים. פתאום יש עוד מישהו איתך, מלווה אותך, תומך בך, מעודד אותך, מאיר לך, מאיר באלף, מאיר בעין. וכפי שאנשים מדווחים, זאת חוויה מאוד מאוד מיוחדת, כי באמת אין בחיים מישהו שמלווה אותנו מהמקום של הצורך שלנו. ומחדיר גם מוטיבציה, אני מבינה. מוטיבציה וכלים ואנרגיות ושמחה והתלהבות ויעדים, ופתאום העולם פתוח ונראה הרבה יותר, כי יש לי ניסיון וראיתי כבר דברים בחיים, אז זה עוזר מאוד. אבל את יודעת, כל אחד הרי מכיר את עצמו, את העסק שלו הכי טוב, אז מה למעשה הצורך בלבוא לייעוץ אצלך? אז מסתבר שאנחנו לא כל כך מכירים טוב, בטח לא את עצמנו, יש הרבה זוויות, הרבה שטחים מתים, גם כל אחד בעצמו. ובוודאי בעסק שלנו, לפעמים אנחנו גם מתאהבים נורא בעסק שלנו, ונורא כיף לנו מה שעשינו, אנחנו משוכנעים שזה הכי דבר, הכי מדהים בעולם. כן. ומישהו אובייקטיבי, שזה הלקוח שלנו, שהוא לא אנחנו, צריך להסתכל על זה מזווית ראייה אחרת, וזה אני יכולה לייצג את הלקוח, האנונימי, זה שאתה פשוט מוכר לו איזשהו שירות או מוצר, וזה צריך למצוא חן בעיניו, לא רק למצוא חן בעיניך. זה חשוב שזה ימצא גם חן בעיניך, אבל זה חייב לעבור עוד איזשהו שלב קדימה. זה שלב הכרחי וחיוני. זאת אומרת, את אותו מישהו שמסתכל מבחוץ, ונותן לו אותו בעל עסק או מנהל פרספקטיבה על הדברים שהוא עושה. כי כשאת נמצאת בתוך הקרובית, את לא רואה מה יש בחוץ. אתה ממש לא רואה. כל אחד מאיתנו קשה לו לראות את עצמו, ואנחנו, יש לנו בדרך כלל תדמית מאוד נינוחה וידידותית לעצמנו, וחשוב לדעת התמונה האמיתית, איך אנחנו נראים בעיני העולם. לא רק איך אנחנו נראים בעיני עצמנו. זאת חוויה שאנשים אומרים שהיא ממש, איך אמרה למישהו, את שינית לי את החיים, לא רק את הביזנס. אז הנה, אנחנו מגיעים באמת לעניין המהותי. לשינוי המשמעותי, אני רוצה לדעת מהו השינוי המשמעותי שבאמת את חושבת שאת עושה אצל הלקוחות שלך. אז זו סוגיה, זו שאלה מעניינת, כי אני לא כל כך עושה את השינוי כמו שאנשים מוכרים לעשות את השינוי, אני יכולה לעזור להם בזה. כן. אז יש אנשים שרוצים באמת להסתכל על עצמם אחרת, להסתכל על העיסוק שלהם אחרת, להסתכל על חוויית התעסוקה בכלל בחיים, על הכסף, על הרבה דברים שהם רוצים לבחון אותם שוב ולבחור מחדש איך אני רוצה את שארית חיי לבלות עם העיסוק שלי, עם המקצוע שלי, עם הפרנסה, עם כל אותם דברים שהם מאוד מאוד חשובים, אבל אני רוצה לעשות אותם אחרת, יותר טוב או יותר מעניין. השותפות הזאת היא מרתקת בעיניי. ואלה הדברים שבעצם גורמים לך לאהוב כל כך את העבודה שלך? לאהוב את העבודה, לאהוב את האנשים, ואנשים הם מדהימים כשאתה מכיר אותם לעומק. כי על פני השטח כאילו כולם נראים אותו דבר, לפעמים כולם מעצבנים, אתה אומר, האנשים, הלקוחות, הספקים וכו'. כל אחד לכשעצמו הוא באמת יצירת מופת מדהימה, וזה כיף גדול לחפור לעומק ולראות גם לאדם עצמו פתאום מעניין לגלות בו דברים שהוא לא ידע שקיימים, אז זה מה שאני מאירה עם פרויקטור גדול. שזה נהדר, לפעמים אדם עצמו לא יודע איזה דברים חבויים בו, ואת מאירה את זה עם פרויקטור. נהדר, תודה רבה לך אתי. תודה לך דקלה. תודה לכם, יש להם רקע מאוד להתראות לכם בבית, כאן דקלה מור.